בעטו אותי מהרבה עמותות בטענה שאני עושה משהו חסר אחריות, שאני יכול לייצר נזק במקום תועלת, כשהיו אומרים לי דבר כזה, זה ישר מפיל אותי. This is the story of Asif, who decided to use his newfound power to not only make good in the world, but also make a difference in an important issue that hits close to his heart. Today's story takes place in Africa, but it starts in Israel. This is Asif El-Kayam. He's an Israeli public figure who, apart from being a journalist, a spokesman, and a best-selling author, has also participated in a small show called Big Brother. הגעתי לגמר, מקום מאוד מכובד, וככה יצאתי החוצה לעולם החדש, העולם של הקורונה, היינו עונת קורונה אגב, ואני מגלה פתאום שנהיה לי המון כוח בידיים, 200,000 כפופים באינסטגרם, המון קהל, המון מעריצות, ופתאום נפל לי הסימון שכל מה שכל החיים חיפשתי, נמצא לי בידיים, הנה זה הכוח שרצית עכשיו, מה אתה עושה איתו? מה שעשיתי היה לייצר איזשהו אקסל של כל העוקבים שבחרו להירשם כמתנדבים, וברגע שפונים אליי לארגון כלשהו, דרך כלל מישראל, ארגון שזקוק לכוח אדם, פשוט אני מפנה אליהם, צריכים 10 אנשים בצפון הארץ, יש לי 10 אנשים, בבקשה, קחו, הם יגיעו להתנדב. צריכים 20 אנשים בדרום, בבקשה, יש לי. One day, Asif got a call from HelpApp, which is an organization that sends help delegations of volunteers from Israel to Ghana, Uganda, and Tanzania. There, they help renovate schools, playgrounds, and lay foundations for electricity and sanitation. HelpApp asked Asif to help them connect with volunteers. קודם כל, יש מה לי מאוד מגניב, לעזור לילדים באפריקה, כי נורא רציתי. אז בדרך הביתה דיברתי עם אבא שלי, שהוא מתמודד עם PTSD, לא בהצלחה יתרה. הטיפול לא מאוד אפקטיבי עבורו, זה לא עובד מספיק טוב, ולי יש תחושה שהוא צריך טיפול יותר אינטנסיבי, משהו שמוציא אותו מהמקום הברור מאליו, מהמקום הנוח, ומאפשר לו רגע טלטלה כלשהי שבה הוא יכול לחוות מחדש את החוסן הפנימי שלו, שמאפשר לו בעצם להתמודד. After talking to his father about it, Asif suddenly had a wonderful idea. מה אם נוציא מתמודדי נפש למשלחות האלה באפריקה, והטיפול שלהם יהיה אשכרה ההתנדבות? Even though it sounds like a simple idea, in the beginning there was a lot of doubt about it. You see, the 2-week volunteer program is pretty demanding. בשבועיים האלה הם עובדים מאוד קשה, כאן כדי שנבין את סדר היום, הם קיימים בשעה בין 6 ל-7, מגיעים לבית הספר כבר בין 8 ל-8:30, ועד השעה 6-5 בערב הם עובדים פיזית, אוקיי? חצי עם הילדים, חינוך, ריצות, ספורט, כל מיני פעילויות, וחצי עובדים בשיפוצים. After a long struggle to find budget for this kind of initiative, on December 2021, HelpApp and Asif finally managed to make it happen and incorporate 11 people with mental health issues to the next delegation. They all met in Ben Gurion Airport and made their way to Tanzania. אני האמנתי שאנחנו נאפשר להם פשוט להרגיש שוב משמעותיים. זהו, לא ציפיתי לי יותר מזה. As the days passed and the work was being done, the participants started to realize that apart from the work happening in the community, an internal process also began. החוויית חוסן הזו והתחושה שאתה כבר לא מטופל, אתה מטפל, אתה כבר לא מקבל, אתה נותן, אפשרה להם פתאום לפתוח תיבות פנדורה. Asif told me a lot of stories about how this experience made a difference in those people's lives. One story that really touched my heart was a story about a man that works as a prison guard, and like Asif's father, suffers from PTSD. היו לו המון קשיים, ואחד מהם היה תפקוד, הוא לא תפקד כל כך. וכשהגענו לשם, אז הוא בא אליי ואמר לי, אתה יכול להיות איתי? אמרתי לו, למה? אז הוא אמר לי, אני לא יכול שיש אנשים מאחוריי. והבנתי את זה. ויותר הפחיד אותי, זו העובדה שאתה יודע, ילדים לא מודעים לזה, אין להם גם אפס כבוד למרחב אישי,
פחדתי שמישהו יקפוץ עליו מאחור, וזה נורא יבהיל אותו, וזה יכול גם לגרור שרשרת אירועים עכשיו. In order to help him to cope with his fear, Asif suggested that he will try to work with the children, but sit with his back to the wall, so that no one will be able to surprise him. A few hours later, Asif came to see how the man was doing, and couldn't believe what he saw. ואני רואה אותו יושב באמצע הדשא, באמצע מגרש כדורגל, סביבו איזה 60 ילדים, ההוא תלוי עליו פה, והוא תלוי פה, והוא תופס לו בעין, והוא יושב לו כאן, מדהים. Later, Asif asked him about it, and this is what he had to say. אין לי שום בעיה. מה זאת אומרת? אני אומר לי, אחי, אין לי שום בעיה. ואני אומר, אוקיי, אז מה קורה בישראל? למה יש פער? אז הוא אמר, בישראל אני מגיע פשוט כל בוקר, הוא חוזר לכלא. הוא כל בוקר חוזר למרחב הטראומטי שלו, ברור שהוא לא יוכל להתנהל עם חיים נורמטיביים. וכל זה קורה כי הוא מבין שהוא יכול. הוא מבין שיש לו ערך. After getting back to Israel, Helpep and Asif stayed in contact with the delegation members, and they all say that this was a meaningful experience for them. מה שקרה שם זה היה לחלקם ממש שינוי חיים. החיים שלהם השתנו במשחת הזו, והם השתנו כי הם פשוט פרצו דרך בהליכים הטיפוליים שלהם. כדי לפרוץ דרך צריך לטלטל. צריך שיקרה משהו שיזעזע את הבן אדם, ויגרום לו להסתכל אחרת על הדברים. וזה מה שקרה. Currently, Helpep and Asif are working on making this program a routine and incorporate people with mental health issues to every one of the Helpep future delegations. I've left more information about it in the description, so if you're interested, you're welcome to check it out. I'd like to thank you all for watching. Please consider subscribing. Tell me what you think in the comments. Don't forget to press the like button. And until we meet again, look for the good ones.